מה, זה לא ההוא שיצא עם הדוגמנית הזאת? רגע, קרה. למה הוא אומר לו את זה? רגע, השני כבר יודע את זה, לא? רגע, מה קורה עכשיו? מה, זה כאילו פלשבק? הרי הוא נזכר עכשיו? אני לא מבינה. די. קרן, תעשי טובה, תני לנו לראות חדשות בשקט. סליחה, יש רופא באולם? סליחה, יש רופא באולם? מישהו רופא? כן, אני רופא, מה קרה? תכיר, זאת הבת שלי, ריקי, סטודנטית למשפטים, מבשלת לא רע, בתולה. אוקיי, תמי, בוא איתי. סליחה, יש עורך דין באולם? שוקרן מחמוד, שוקרן, מרחבה, דש בכפר. צדף, אלמוג, שונית, מחמוד בנה לכם ארמון, אפשר לשחק. יש לך אש אולי? כן. אתה יכול להחזיק שנייה? אתה מוכן להחזיק את זה רגע? אין בעיה. ב-121.